השופט במשחק הוא וויטק חריסטוב מצ'כוסלובקיה עם הכוונים גרגר וקרשנק. חריסטוב שפט בגמר גביע אירופה ב-84 בין צרפת וספרד. הוא היה כוון עם קליין במשחק הגמר על גביע העולם ב-82. נבחרת ארגנטינה תתקוף את השער שמימין. מספר 3 של ארגנטינה הוא חואן סימון. מספר 2 עם הכדור בטיסטה. מספר 5 הוא אוסקר רוג'רי מוותיקי הנבחרת. ובשער נרי פומפידו. התקפה ראשונה של אבל בלבו. מרדונה. רואה את כדור החוץ רוג'רי. אמר בולם את מרדונה. מספר 8 הוא סנסיני. עכשיו בלבו. כמעט מאבד את הכדור. דוידי רודף אחרי הכדור הזה. וההרחקה היא של חואן סימון מבוקה ג'וניורס. כך בתפקיד הליברו מאחור חואן סימון. יחד איתו בהגנה גם חוסס ריסואלה מספר 6. וההתקפה יוצאת עם בסואלדו. מסירה לעבר מרדונה. נאבק עם קלינגר. נאבק עם לוין, מצליח להעביר את הכדור שלו. קצב טוב מאוד של ארגנטינה בפתיחה. בחוד ההתקפה מחכה לכדור דה סוטי. בלבו מסתבך קצת. בטיסטה. חזק מדי. סרחיו בטיסטה מוותיקי הנבחרת, שחקן מצוין בקישור. מלמיליאן עם הכדור. 2 דקות מפתיחת המשחק. מסירה מיועדת לאמר, הכדור נעצר אצל דה סוטי ובשער פומפידו. צ'אגה עם הכדור. אין עבירה. דוידי נותן לטל בנים. ועבירה על בנים. עבירה של אבל בלבו. טל בנים לאחר בכורה מוצלחת מאוד בשבוע שעבר. שחקן מכבי חיפה. הכדור אצל דוידי. אל בנים. זה יפה מאוד. ודוידי, ובלימה של חואן סימון. כדור לסיני. טוב, אמר. סיני. וחוץ. החלטה של בסואלדו. אמר זורק. סיני משתחרר יפה מאוד. אמר עם הכדור. מצליח להעביר אותו טוב מאוד. יש פה נבדל של לוין השופט, לא שורק. כן, שורק בסופו של דבר. התקפה ראשונה של נבחרת ישראל, וניר לוין, שכבש את אחד השערים נגד ברית המועצות. קצת עמוק מדי. הייתה פה מסירת רוחב טובה מאוד של יהודה עמה ברגל שמאל. ועכשיו לוין בתוך קופסת החמש, הנגיחה הזו מוצאת אותו בניטל. הכדור של בטיסטה. מרדונה. זה יפה מאוד שלו פנימה. ובעיטה של בורו צ'אגה מוציאה את הכדור לקרן. הנה דוגמה לשיתוף הפעולה בין שני השחקנים האלה. בורו צ'אגה, שחקן נאנט. ברדה במרכז ההגנה של ישראל. כולם באו לעזור. מרדונה עם כדור הקרן. ישראל עודפת עד מלמיליאן.
את הכדור עכשיו לקלינגר, וקלינגר לא מצליח להעביר לאחור. הכדור של סימון. יאוסן סיני. לא, זהו דסוטי שעבר לאגף. עבור צ'אגה. מסירה לא טובה של דסוטי. הסתבכות קלה של רועי חדד עם גילארדי. עמר עם הכדור. מאחר אולי קצת במסירה. עכשיו למלמיליאן. נותן את הכדור לסיני. בצד ימין מחכה המגן הארוני, וסיני עם הכדור. ניסיון למסור פנימה למלמיליאן. זו עבירה על מרדונה, עבירה של קלינגר. הכדור של בסוולדו. השאיר אותו עכשיו לאבל בלבו. בסוולדו. עבירה עליו, עבירה של אמר. מספר 11 חוסה בסוולדו, משחק בשטוטגארט בגרמניה. את הבעיטות החופשיות לנבחרת ארגנטינה, בועט גם מן הטווח הזה דייגו מרדונה, אבל אני רואה שעכשיו הוא מפנה את המקום. הבעיטה הייתה של סייסואלה. עכשיו דוידי משלח קדימה בכדור יפה. דוד נכנס לעמדת תקיפה. סיני במרכז, המסירה הזו אליו לא טובה. בלבו עם הכדור. דוידי מנקה אל ברדה. כדור של רועי חדד. לוין. כאן עבירה של בנים. שבע דקות וחצי מפתיחת המשחק, זהו רוג'רי. בלמה של ריאל מדריד. עכשיו בלבו. מרדונה מושכב על ידי רועי חדד בעבירה קשה. אל הרגל. כניסה חזקה מאוד של רועי חדד לבני יהודה. הנה בלבו משתחרר מהעבירה, הכדור אצל מרדונה וחדד אל הרגל. צ'אגה איבד את כדור העבירה. עכשיו מרדונה בתוך הרחבה, מכין את הכדור שלו, והכדור בחוץ. הזדמנות טובה מאוד לדסוטי. הוא מחמיץ. פריצה מצוינת של מרדונה בזינוק לתוך הרחבה. רואה את דסוטי על יד העמוד הרחוק, ודסוטי מכניס את הרגל, מחטיא במטר. התקפה הראשונה של נבחרת ארגנטינה שמסכנת את גילארדי, וניהל אותה האיש הזה. סייסואלה נגח. בטיסטה. צ'אגה משחק קצת מאחור. סייסואלה, מסירה לא טובה, מגיע לעמר. ברדה כעת. לוין נשלח קדימה.
לא מצליח לעצור לו את הכדור, אבל יש עבירה עליו, ובעיטה חופשית לזכות נבחרת ישראל. כבר בעיטה לשער, והקהל מתחיל לשאוג אורי. אנחנו בסיום הדקה העשירית למשחק. עבירה לוין ובעיטה חופשית. בשערה של נבחרת ארגנטינה, נרי פומפילו. גם אלמיליאן וגם סיני מאחורי הכדור. ודומה שסיני בא. עוד התייעצות קטנה. וסיני בועט החוצה. סויסואלה מעביר את הכדור שלו אל מרדונה. רועי חדד מנסה להדוף. עובר את הכדור למרדונה ומרחיק. קשוח רועי חדד. הכדור יהיה בחוץ לנבחרת ישראל. אלמיליאן מאבד את הכדור לבטיסטה. זהו נבדל של דסוטי, שעבר עכשיו לאגף הימני של ההתקפה. גוסטבו דסוטי מקרמונזה באיטליה. אין אף שחקן התקפה של ארגנטינה באגף ההוא עכשיו. איתן אהרוני נוגע בכדור הראשון שלו היום. ברדה מנסה להריץ את לוין. סימון מנקה. ברדה נוגח לחוץ. הכדור אצל דסוטי עכשיו. בלבו פותח ימינה, דסוטי עובר טוב מאוד. הכדור עכשיו לבלבו, וטעות שלו. אבל בלבו, מספר 9 מיודינזה, שחקן שהוחתם במקום רוני רוזנטל. זוכרים? בטיסטה, הכל עובר דרכו, גם הנגיחה הזו לחוץ. כאשר הכדור של נבחרת ישראל, כל שחקן ארגנטיני לוקח שחקן ישראלי ומנסה למנוע ממנו את קבלת הכדור. הנה בלבו על דוידי. סויסואלה נגח. והכדור של מרדונה. וואן סימון, הליברו. רוג'רי. סויסואלה עכשיו. עושה סויסואלה מריבר. אם תראו את מערך ההגנה של נבחרת ארגנטינה, תשימו לב שאין מגינים. הכדור נשלח לעבר דסוטי. איתן אהרוני נשלח לכדור קשה. אלמיליאן לאהרון. סיני כעת. סירה נעצרה, מגיעה עכשיו למרדונה. ארגנטינה תצא להתקפה, לא מצליחה לייצר אותה, זהו ברדה. עכשיו סיני. עשייה לא טובה, טלבנים רחוק מדי מהכדור. סרחיו בטיסטה, אל בורוצ'אגה. סיני מכסה אותו בעבירה של סיני.
בלבו נותן את הכדור שלו לסנסיני. ובלבו, בטיסטה מאחור. יש כדור טוב למרדונה, וגילארדי יוצא אליו. ניסיון ראשון לשלוח את מרדונה לתוך הרחבה. הכדור היה קצת חזק מדי. והוא בטיסטה שמקפיץ את הכדור מעבר לברדה. מרדונה מזנק בזמן, אבל גם גילארדי. הזדמנות עכשיו לבסואלדו. והבעיטה הזו של דסוטי, גוסטבו דסוטי זוקף לזכותו כבר שתי בעיטות לשער של גילארדי, שתיהן בחוץ. מלך השערים של קרמונזה. החלקה לא טובה של ברדה נותנת הזדמנות לדסוטי. שוב עבירה על ניר לוין. אוסקר רוג'רי. הוא רוצה קלינגר. יחד עם איתן אהרוני. וסיני, כדור די מסוכן, מגיע אל בנין. בנין הסתבך קצת, עכשיו בא לעזור לו עמר. עמר משתחרר. עמר מאבד את הכדור שלו. בא אהרוני. הולך את קלינגר. תהיה לו שם בעיה. כדור במגרש. אל בורוצ'אגה. סנסיני. בטיסטה כעת. ארגנטינה משתחררת יפה כדי לצאת להתקפה. הכדור אל הבל בלבו. והנה עכשיו, בורוצ'אגה. כדור יפה מאוד פנימה. זו הזדמנות עכשיו, והכדור בחוץ. החטאה של סנסיני. רוברטו סנסיני במצב אידיאלי לכבוש שער, מקבל כדור גדול, עושה סיבוב טוב מאוד, מצליח לברוח להגנה גם לגילארדי, אבל חסרים לו שם 20-30 סנטימטר, ובינתיים כדור הקרן נעדף. סיני עם התקפה מתפרצת לישראל, הולך קדימה את דוידי בצד שמאל, מחכה למסירה לוין, ודוידי מוסר הפוך. ניר לוין היה חופשי לגמרי בצד שמאל לקבל מסירה ולפרוץ קדימה, ודוידי לא ראה אותו או שהחליט למסור ימינה וטעה. הכדור של בורוצ'אגה משאיר למרדונה. דסוטי עכשיו מקבל קצב טוב עכשיו. יש כאן עבירה בזכות ישראל. הכדור של בנין משאיר אותו לסיני. הכדור של דוידי, הולך אל לוין פנימה, לא טוב, הכדור נעדף אל בסואלדו. ברדה, מסירה לא טובה, זהו בלבו. בטיסטה למרדונה. מרדונה אוהב לשחק עם בורוצ'אגה. כדור למרדונה.
כולם שחקנים, שחקנים תמיד יש בכל העולם. זהו כל הקבוצה. זה ההבדל. אם מרדונה היה צריך לסיים, זה היה לך. גם בועד. חוזר בשביל אהרוני. חוזר אל סיני. קצת ציפוף כאן. קלינגר כעת. מפורר קצת את הצפיפות. ושולח כדור טוב מאוד לעמר. עמיר מחזיר לעמר. נבחרת ישראל בדקות טובות. תפקידו נגמר פעם אחת. אבל עדיין 0-0 ויש 11 דקות להפסקה. שעשו עליהם הגלור. על ההתקפה, כדור לידי מרדונה, וישראל מנסה למנוע ממנו את הכדור ועושה את זה לא רע.
עכשיו מסירה של בסואלדו את פלגו למרדונה. נגד הרדות טוב מאוד. ונכנס פנימה, זה ישר! וזה הרשת שמצליח להכפיל את ההגנה של ישראל עכשיו. פלגו השאיר במהלך הזה, מרדונה המשיך אותו במסירה כפולה ובורוצ'אגה, כמו ששניהם יודעים לשחק אחד מהשני. ומרדונה בצעדים הקטנים שלו ובנחישות שלו שולח את הכדור פנימה. שער לדייגו ארמנדו מרדונה. 1-0 לארגנטינה. ויש לו בטיסטה. נראה כמעט חטף, ובורוצ'אגה מחזיר לבלם שלו סימן. של בורוצ'אגה. ונראה את מקדים את צנזיר. הנה מן הזווית המקורית, מהלך היפה הזה של ההתקפה הארגנטינית. מרדונה עם בורוצ'אגה, בתיאום המפורסם ביניהם, הוא מצליח לעבור יפה מאוד את עמר, וגם את גלעד. ישראל ההתקפה עכשיו. סוקי עכשיו, בורוצ'אגה, בטיסטה, סיני, וג'יי מצטרף להתקפה. מרדונה. ניסה להפתיע מאוד ימיני. והמשיך עם בנין, עם המילה, משתלט על הכדור, ובנין, הוא חושב מהר, מה עושים, יומי, פוגעים, ושם, ושוויון. נרי קונטינו נכנע לשחקן העתיד של ישראל. ילד מחיפה, בלבנין מספר 9. הנה השער הזה מאוד זווית. עמר. ובנין. שולח את המיליארד. המיליארד מתקשר קצת להגיע לכדור, אבל משתלט עליו ברגל ימין ושולח אותו ימין טוב מאוד. ויש לבנין עכשיו זמן. מול הלחץ. בין כולם. יחי. וכמעט כובש. נחמד ברמת גניות.
עכשיו ישראל יכולה לעבור. נבחרת ישראל תתקוף ימינה. ניר קלינגר הוא מספר 10 של הנבחרת שלנו. משה סיני, הקפטן מספר 7. קלינגר אל הכדור. מול סנסיני. וחוץ לנבחרת ארגנטינה. האיש שהוציא מספר 3 הוא חואן סימון מבוקה ג'וניור. הליברו של נבחרת ארגנטינה. אמציה לפוריץ'. אני אבוא אליך בעוד בשניות אחדות לאחר שתסתיים ההתקפה הזו. אנחנו לא דיברנו בכלל על נבחרת ישראל. אולי עכשיו כמה מילים על הנבחרת שלנו. אם כן, הנבחרת שלנו משחקת בפעם שנייה תוך 7 ימים. משחק יוצא מן הכלל. נבחרת שנראית כאילו שמשחקת הרבה שנים יחד. בצורה מגובשת, אחראית, עם הרבה משמעת. ההבדל הקטן הוא רק שארגנטינה מתכוננת לגביע העולמי. אנחנו נשאר פה. אנחנו לא, הנבחרת תישאר פה. בינתיים נבחרת ארגנטינה להתקפה. כדאי לשים לב לשחקן מספר 2 שהוא סרחיו בטיסטה. עכשיו אבל בלבו שלח כדור יפה מאוד ומאחר אל הכדור סנסיני. עדיין ארגנטינה. מרדונה לא מגיע אל הכדור הזה, הכדור של בטיסטה עכשיו. רועי חדד מרחיק עד לוין. הכדור מגיע לסריסואלה. ועכשיו בלבו, השחקן עם השיער הארוך הוא בלבו, מזכיר קצת את קמפס בצורה החיצונית שלו. עדיין לא ראינו שהוא מזכיר אותו גם ביכולת, אבל הוא שחקן טוב. בינתיים זהו בורוצ'אגה. כדור נעצר אצל סיני. משחק עם הרבה מאוד ביטחון, אין מלמיליאן. אמרו תמיד שהשניים האלה לא יכולים לשחק יחד, בינתיים זה עובד מצוין כבר שבוע. יכול היה לעבוד אולי גם שנה-שנתיים לאחור. הכדור של סיני. רואה בצד שמאל את אמר, האיש שהתחיל במהלך השער היפה של טל בנין. עכשיו מלמיליאן, השותף השני. אל קלינגר, מספר 10. הכדור לוין, עכשיו נבדל. ועכשיו גם נכון. הכדור של בורוצ'אגה. מסירה אל דסוטי. גוסטבו דסוטי, מספר 20, היה כבר בשתי הזדמנויות בפתיחת המשחק, הוא החמיץ את שתיהן. שחקן קרמונזה באיטליה. ירד איתה לליגה השנייה. בינתיים הכדור של בורוצ'אגה. הוא חץ, זהו ג'רי מריאל מדריד. ומרדונה ישלח פנימה מול חדד. הוא מצליח לעבור? לא. כדור לקרן. הרגלו של טל בנין. ישראל להתקפה. כהן דוידי נותן לבנין. אוהב מאוד את האגף הזה טל בנין. הנה מאבק בין רועי חדד, בני יהודה. דייגו ארמנדו מרדונה, נפולי. בסופו של דבר הזריזות גברה, אבל הנחישות ניצחה בסופו של דבר. ישראל יצא לדרך. הכדור לבורוצ'אגה. כובש השער השלישי של ארגנטינה בגמר הגביע. המסירה הנפלאה של מרדונה. הוא גם האיש נתן למרדונה את הכדור לשער. ועכשיו הקפטן עם הכדור. מול בנין. זה הרוחב טובה, קרן. עדיפה של ברדה.
שולי גילרדי בשערה של נבחרת ישראל, טל בנין ואיתן אהרוני בתוך השער, מרדונה בועט. עכשיו מרמיליאן נשלח קדימה. סיני בא לעזור לו. מרמיליאן עם הרבה ביטחון, אל עמר. משאיר את הכדור יפה מאוד לדוידי. נבחרת ישראל משחקת מצוין. לוין פותח ימינה. הכדור של איתן אהרוני. עכשיו לוין. לא, זהו קלינגר כמובן. הכדור חוזר את טל בנין. מכין אותו לעמר, יש לו בעיטה טובה מרחוק, אבל לא ברגל הנכונה עכשיו. מאבד את הכדור ובטיסטה מוציא את ארגנטינה. הכדור למרדונה. אף אחד לא משגיח בו. מול ברדה עכשיו. זה מסוכן, ומרדונה עם הכדור. נכניס פנימה. אני חושב שהיה פה נבדל. השופט לא, והכדור בחוץ. נבחרת ארגנטינה לא כל כך מאורגנת, הם משחקים יותר עם הרבה שחקנים בהתקפה, וכשהם חוזרים חזרה להגנה הם מאוד מאוד לא כל כך מאורגנים, כך שנבחרת ישראל יכולה להפתיע אותם. זה היה משפט מחוזי מאוד, אני חושב שהוא היה קצת עמוק מדי הבחור הזה, בזמן הבעיטה אולי לא, השופט לא שרק. ישראל תצא להתקפה עם מרמיליאן. טל בנין פותח שמאלה. כדור של דוידי. עמר משחק היום הרבה מאוד בחלק הקדמי. הוא עושה עבודה טובה מאוד. הכדור של סיני. מרמיליאן. צריך לברוח מבסוולדו. כדור יפה לאיתן אהרוני. חוץ לנבחרת ארגנטינה. קוריוז קטן, דוקטור קרלוס בילארדו, המאמן של נבחרת ארגנטינה, עבר ליד הצלם שלנו על הדשא קודם ושאל מה מאכילים את הבחורים שלנו שהם משחקים כל כך טוב. היה מופתע מאוד מהיכולת של הנבחרת ב-20-25 הדקות האחרונות של המחצית. בורוצ'אגה עם הכדור, מחזיר אותו מהר לעבר מרדונה. מרדונה ראה שם את חדד, מגיע מאחור. יש לחדד עבודה קשה מאוד עם האיש הזה, אבל הוא עושה את זה בכלל לא רע. אני חושב שרועי חדד שומר על מרדונה לגמרי לא רע. מרדונה עם הכדור. עכשיו בטיסטה. מרדונה מנסה להכניס פנימה את בורוצ'אגה. כדור של טל בנין. טל בנין מוסר מהר ורץ מהר קדימה. הכדור יהיה של נבחרת ישראל, ואנחנו 7 דקות וחצי מפתיחת המחצית השנייה. 1-1. מרמיליאן עם הכדור. עבירה של סנסיני, רוברטו סנסיני מאודינזה. מספר 8 של ארגנטינה על מספר 8 של ישראל. ומספר 8 של ישראל משחק היום יותר טוב. סיני. מרמיליאן. אהרוני. טעות במסירה, הניקוי היה של בסוטי. ועכשיו הבלם האחורי סימון. אבל בלדו. עם הכדור, מספר 9. נותן לבסוולדו. עכשיו בטיסטה. בסוולדו. שוב אבל בלבו. ובטיסטה. עוברים למסירות טובות. ונעצרים. כדור של מרמיליאן. המעבר של ארגנטינה מהגנה להתקפה הוא די איטי עם הרבה מסירות, כך שיש אפשרות להגנה שלנו להתארגן ולהדוף אותם עד כמה שאפשר. בינתיים סנסיני נשלח ימינה. כדור של מרדונה עכשיו. מנסה להכניס פנימה, לא מצליח. מרמיליאן עם הכדור. שולח את אהרוני. הכדור אל סיני. משתחרר מדסוטי. כדור טוב לטל בנין. כדור של מרמיליאן. אהרוני. כדור דוידי.
דוידי מנסה לעבור את בטיסטה. חוץ לישראל. 9 דקות וחצי מפתיחת המחצית השנייה. 1-1. אין חילוף עדיין בשתי הקבוצות. שני הרכבים שפתחו. אהרוני, עבר מלמיליאן, הכדור חוזר אל עמר. סיני מנסה לפתוח ולא מצליח לקבל את הכדור. ועכשיו בלבו. והוא נבדל. הנה מבט יפה על יציעי רמת גן. אין לנו הרבה הזדמנויות בשנה לראות את האצטדיון הזה כך, אבל כשמגיעה אלופת העולם פשוט תענוג. ותענוג לראות את הנבחרת שלנו. הגדול של סייסואלה. עכשיו בטיסטה. בורו צ'אגה, מכין את הכדור לסנסיני. רועי חדד מכסה טוב מאוד. וזהו סיני, 2 עליו עכשיו. הוא עושה את זה נכון. יש לנו היום בנבחרת 3 שחקנים כמו סיני, מלמיליאן וטל בנין, שהם מבסטים את הכדורים, אוחזים את הכדורים באמצע השדה ונותנים אפשרות להתארגן מהתקפה בהגנה ולעבור מהגנה להתקפה. לוין לא הגיע לכדור הגובה. עכשיו דסוטי משתלט יפה מאוד, נותן לבסוולדו. סנסיני מאבד את הכדור, מלמיליאן עכשיו. אהרוני, מעבר יפה. עכשיו הוא לוקח קצת יותר מדי. מאבד לסנסיני. דסוטי. ארגנטינה תצא להתקפה עם בורו צ'אגה ומרדונה. בצד ימין בלבו. עושה לו חטיפה סייסואלה ומאבד את הכדור לחוץ. אפשר לראות שהתיאום בין השחקנים עדיין לא עובד, התיאום בין שחקני ארגנטינה. הם באו מהרבה קבוצות באירופה ובארגנטינה, וצריך לארגן אותם פה לנבחרת לקראת המונדיאל כמובן. הכדור של מלמיליאן. הולך את לוין, קצת עמוק מדי, ופומפידו. ניר לוין פתח גם בשבוע שעבר, שחקן גנט בבלגיה, ושיחק טוב בשבוע שעבר. גם היום לוין עושה עבודה טובה בהטרדת ההגנה של נבחרת ארגנטינה. עבירה. ארגנטינה בבית ב', משחק הפתיחה נגד קמרון ב8 בחודש במילאנו. יש לה את ברית המועצות ואת רומניה, שתי היריבות הנוספות. היא לא תעשה חיים קלים שם. בסוולדו מכניס את הכדור לבורו צ'אגה. בטיסטה עכשיו אל סנסיני. כדור יפה מאוד. גילארדי לוקח את הנגיחה הקלה הזו של אבל בלבו בלי שום קושי. אבל בלבו מאודינזה, מספר 9. זו עבירה לוין. עבירה של אוסקר רוג'רי מריאל מדריד, מספר 5 של ארגנטינה. הכדור של איתן אהרוני בינתיים. נבדל של לוין. אחת בין ארגנטינה לבין ישראל. בלי ספק הצגה אחרת מההצגה הקודמת שהייתה כאן לפני 4 שנים, שבה הביסה הנבחרת הארגנטינית את הנבחרת שלנו 7-2. יש פה צוות לוחם של ישראל שלא מוכן לספוג תבוסות כאלה. הכדור של מלמיליאן. יפה מאוד, קלינגר עם אהרוני. אהרוני נלחם מצוין. דוידי כעת. מלמיליאן נותן לבנין, היורש. ולמסירה הזו מנסה להגיע עמר. וארגנטינה תצא להתקפה משלה. בטיסטה עם בסוולדו, מספר 11.
חוזה בסואלטו הוא השחקן היחיד בנבחרת הארגנטינית שמשחק בגרמניה, בשטוטגרט. בינתיים דסוטי מאיטליה, בורצ'אגה מנאנט, ובטיסטה שמשחק בבית בריבר. הכדור אל בלבו. עובר את אמר. נתקל בדוידי. חוץ. מרדונה לא מגיע לנגיחה, אבל הזדמנות עכשיו לבטיסטה. אל מרדונה, שוב בטיסטה. ומרדונה. הכדור מגיע לבנין. והוא טועה. ועושה עבירה על בלבו. השופט נותן יתרון למרדונה עם הכדור. עכשיו רועי חדד בעבירה. מרדונה שואל את רועי חדד אם הוא בסדר. והשאלה לא סתם באה, היא באה בגלל שבמחצית הראשונה חדד נכנס בכניסה אחת לרגל של מרדונה. אנחנו רואים את העבירה על בלבו. עכשיו נוכל לראות את רועי חדד בפעולה. בבני יהודה לא עושים חוכמות. מרדונה לא ייתן לו גול. לא שוב, הוא אומר. מצי לבקוביץ' שמרדונה בטווח בעיטה לשער. אני חושב שהשחקנים הארגנטינים גם קצת עייפים. לא נערך שום חילוף. המאמן מנסה את הנבחרת הזו לקראת המונדיאל, וזה נראה כאן. כל נגיעה קטנה או קצת יותר חזקה, הם נופלים, הם בסך הכל בני אדם. אני רואה שקניג'ה עומד להיכנס. מספר 14. זהו קלאודיו קניג'ה מאטלנטה. הוא מחליף כנראה דסוטי. אם כן, נבחרת ארגנטינה תערוך מיד את החילוף הראשון שלה לאחר שהשופט ישגיח בכוונים. אמנם כן. מספר 14, קלאודיו קניג'ה. מחליף את גוסטבו דסוטי. קניג'ה הוא חלוץ, כובש שערים. הכל מוכן לבעיטה חופשית. אנחנו לאחר 17 דקות של משחק במחצית השנייה. הנה זווית הבעיטה. בשער גילארדי מול הבועט הטוב בעולם. גם בורצ'אגה נמצא שם. הקהל שורק בוז. אבל מגיע למרדונה שהחומה תעמוד 9 מטרים מהכדור, וזה מה שיהיה. 1-1, ארגנטינה נגד ישראל. הקהל בציפייה. מרדונה, ושוב זה גבוה. הכדור מסתובב, אבל לא יורד למקום הנכון. גם נבחרת ישראל תעשה חילוף. שחקן שלך, המציע עופר מזרחי, ייכנס. מיד נראה מי יצא. כן, ניר לוי. כך, לאחר 18 דקות וחצי, ניר לוין יוצא, עופר מזרחי עולה לשחק. עופר מזרחי היה בשבוע שעבר פצוע, הוא לא לגמרי קשר היה, כך שהוא לא יכול היה לשחק משחק שלם. נקווה שבהמשך יוכל לתת את מה שהוא יודע. מה הפציעה שלו, המציע? הפציעה שלו הייתה בקרסול, נפצע במשחק ליגה בשבוע שעבר. הכדור של ארגנטינה. זהו בטיסטה. אל סנסיני. מאודינזה. שניים של אודינזה משחקים בנבחרת הארגנטינית. עכשיו קניג'ה. טועה ונותן למזרחי את הכדור הראשון שלו. סיני. משחק כמו גדול סיני. כל כך הרבה שקט נפשי. אלמן מיליאן.
שוב סיני מול קניג'ה. עבירה. ישראל משחקת עם חלוץ אחד, עופר מזרחי, עם מרכז שדה יותר מעובה, וכנראה שהדבר הזה עובד. עם סיני, מלמיליאן וטל בנין, כפי שאמרתי קודם לכן, שיודעים להחזיק את הכדור ולווסת בין ההגנה להתקפה. מלמיליאן עם בעיטה חופשית. דוידי, מזרחי. עמר הרחק בצד שמאל, הכדור הזה בשביל עמר. לא מגיע, חוזר אל בנין. נראה מה יקרה מזה. הבנין מנסה מרחוק. וחוץ מהכישרון צריך לומר על בנין שיש לו גם הרבה מאוד חוצפה. וזה חיובי. בוא נחכה עם ההתקפה הזו, איתן אהרוני. עבירה של מספר 8, סנסיני, על מספר 6, אהרוני, בעיטה חופשית בישראל, לאחר 20 דקות של משחק. הקהל דוחף את נבחרת ישראל קדימה. ראינו את סיני בועט לשער מהטווחים והזוויות האלה. ולפי מרחק הריצה שלו, כדור שטוח, ונתיחה לחוץ. אפרים דוידי. לא בדיוק הייתה הכוונה, אבל זה מה שיצא. תראו את דוידי מכניס את הראש לנגיחה לכדור אדיר של סיני. כמעט שער. לאחר 65 דקות, משחק נבחרת ישראל נגד נבחרת ארגנטינה, אני לא רואה הבדל גדול. ישראל עומדת יפה, ונבחרת ארגנטינה לא נראית כמו אלופת עולם. אם השחקנים שומעים את הקומפלימנט הזה שלך, חביבי, הם עולים בקילו במשקל. הכדור של סנסיני. לא, זהו סייסואלה. עכשיו סנסיני. כמעט נעקץ על ידי קלינגר, עכשיו בא דוידי ועושה עבירה. השופט חריסטוב, צריך לומר, מחזיק את המשחק הזה ברסן חזק. הוא לא מזהיר בכרטיסים צהובים, הוא לא עושה תרגילים, אבל הוא לא נותן לשחקנים להשתולל. נתן בסואלדו, נותן את הכדור לסייסואלה. מסכים קצת את ארדילס במבנה החיצוני שלו, אבל בוודאי לא בכישרון. סיני ראשון אל הכדור, משחרר אותו טוב לבנין. וישראל ההתקפה. הכדור לעבר מזרחי. איזה עיתוי נפלא. מזרחי היה בנבדל ויצא מהר. מכין את הכדור טוב. איזו התקפה יפה. הכדור הוכן לסיני על מגש של כסף. צריך רק לבעוט. הוא החטיא. זה קורה לפעמים. מרדונה מחלץ את הכדור בשביל סנסיני. סייסואלה. כדור יפה מאוד לאבל בלבו. מול עמר. שולח את בורוצ'אגה. כדור טוב וקניג'ה. שער. 2-1 ארגנטינה. קלאודיו קניג'ה. לאחר 23 דקות של משחק במחצית השנייה. חילוף טוב של קרלוס בילארדו. קלאודיו קניג'ה מעלה את ארגנטינה ליתרון של שער. הבנייה שייכת למספר 7, חורכה בורוצ'אגה. כדור רוחב טוב מאוד וקניג'ה נוגח לפני אהרוני. וארגנטינה ביתרון של שער.